נבחרת מהקליפ, שאר הקליפות. אז הרב מדי מדבר על כל מנהיג ומנהיג, לא... הוא מדבר על הקדושה, אבל זה לעומת זה, תמיד, זה כלל בליקוטי מוהר"ן, יש פה 18 כללים בליקוטי מוהר"ן. איפה הם? איך אני יודע? פה, בהתחלה, פה. עניין הכתוב, זה לעומת זה עשה אלוקים. נו. כפי ביאורו בספרי אמת, שכל מה שנמצא מצד הקדושה והטוב, נמצא כנגד זה מצד הטומאה והרע, כקוף בפני אדם. ונלמד כמה פעמים צד הטוב מהיפוכו שבצד הרע. אתה רוצה ללמוד בליקוטי מוהר"ן, אתה יכול ללמוד. אז אפשר להגיד על מנהיג חילוני שיש לו רוח נבואה? לא, שיש לו רוח לקליפה. נו. יש לו רוח אחרת מהקליפה. בדיוק ההפך. ההפך. ההפך מה שכתוב כאן, יש לו רוח של קליפה. הרבה יותר מכולם, כמו בלעם. שהיה לו רוח אחרת מכולם. אז כי למה נעשה זה מנהיג? אז פה מדבר מהצדיק, ממנהיג אמיתי. על ידי זה כל המתקרבים, אלא מתחזק להתעדכן אצלם האמונה האמיתית, הקדושה. אז פה ודאי מדבר בקדושה, בטומאה זה, זה, זה לעומת זה. עמוד אחד, אחים לך את הספרים, יש לך נוח להוציא, תרצה? לא, לא. הכל מוכר. כי זה כל הספרים, זה יהיה פה הרי ממש סתם של כל הספרים. טוב, אני אומר לכם מה שאני לומד. יכולתי ללחוץ השכמה את הבוקר. יש פה שולחן ערוך? שולחן ערוך? א', סימן א'. סימן א', שולחן ערוך. הנה, הנה שם. שתי מעלה. לא, שם מעלה. יש תעבורה. יש תעבורה אתה רוצה? אני אומר, זה גם שולחן ערוך. כן, כן. תעבורה, יש לי כבר. גם אני מביא את השולחן. יש לו פה מקל כזה. וגם הגלגלים, כל הצרות יש פה. לא, לא, אם תדחף אותו עוד זה יעצר בסוף. לא, זה מפריע לה במצלמה. פעם אני אביא לך שולחן לגלגלים. פעם הבאה, פעם הבאה. צריך לתאם את זה עם כוכב. לפני האיפור צריך שולחן לגלגלים. לא, לא תלך ידיים עוד קודם, השכמת הבוקר. התגבר קארי, זה מהר"ן. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו, ולא יבטלנו שקרים אלוהים, אור תורתך. והצילני מכל מכשול וטעות, הן בדיני איסור והיתר, הן בדיני ממונות, הן בהוראים בלימוד. גל עיני ובית הנפלאות מתורתך, ומה ששגיתי כבר, עמידני אל האמת, ותצלו מפי דבר אמת, עד מאוד קדימי אתן חוכמה מפי דעת ותבונה, ולא יקשה בדבר לך, וישמחו בי חבריי, ולא יכשלו חבריי, ואשמח בהם. כף החיים, כף החיים יש כאן? כן. גם אלף אתה רוצה? כן. אז זה השולחן ערוך, הוא פותח את ההלכה, הוא פותח את, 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 את הספר שלו, דין השכמת הבוקר, ובו תשעה סעיפים. סעיף א', התגבר קארי לעמוד בבוקר לעבודת בוראו, שיהיה הוא מעורר השחר. עד כאן דברי מרן. זה מה שמרן כתב בסעיף א', יופי, תודה, תקלם מצוות. כן, אפשר לקרוא את הכל מכאן כבר. בסדר, בסדר, בסדר. הגעה, מוסיף על זה הרמה, אז מרן כותב, התגבר קארי לעמוד בבוקר, לעבודת בואו, שהתגבר כמו אריה, לקום בבוקר, שיהיה הוא מורר השחר, שהוא יתעורר לפני עלות השחר. היום עלות השחר בערך ב-5, אז צריך לקום ברבע ל-5, לפחות, הכי מורחב. כדי שיהיה הוא מעורר השחר, שלא ייתן לשינה למשוך אותו אחרי זה. אגב, על כל פנים, אם הוא לא מצליח לקום מוקדם כל כך, לא יאחר זמן התפילה שהציבור מתפללים. בכל מקום, זמן תפילה שהציבור מתפללים, צריך להקפיד על כל פנים שיגיע בזמן לתפילה עם הציבור. הגה נוסף, שיוויתי השם לנגדי תמיד, הוא כלל גדול בתורה ובמעלות הצדיקים, אשר הולכים לפני האלוקים. אז פתאום הוא נכנס פה לדבר אחר. הוא עובר מדבר לדבר, הוא פתאום כאילו נכנס לדבר שלא שייך. שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה כלל גדול, לראות תמיד את השם לנגד עיניו. שהוא כלל גדול בתורה ובמעלות הצדיקים אשר הולכים לפני האלוקים, כי אין ישיבת האדם ותנועותיו ועסקיו, והוא לבדו בביתו, כי ישיבתו ותנועותיו ועסקיו לפבו לפני מלך גדול. ולא דיבורו והרחבת פיו כרצונו, והוא עם אנשי ביתו וקרוביו, כדיבורו במושב המלך. כל שכן, כשישים האדם אל ליבו, שהמלך הגדול, הקדוש ברוך הוא, שמלוא כל הארץ כבודו, עומד עליו, ורואה במעשיו, כמו שנאמר, אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום השם, מיד יגיע אליו היראה וההכנעה,
בפחד השם יתברך, אם הוא זוכה לזה, לצייר את השם יתברך לנגד עיניו, שהוא יושב לפני השם, הוא מדבר לפני השם, אז מיד נופל עליו פחד ויראה מהשם יתברך, ובושתו ממנו תמיד, הוא מרגיש בושה. זה דברי הרמב״ם. ולא יתבייש מפני בני אדם המלהיגים עליו, בעבודת השם יתברך, גם בעצני הלכת, ושוכבו על משכבו, ידע לפני מי הוא שוכב. ומיד שיאור משנתו, הוא חוזר חזרה לדברי מרן, שהתגבר כארי, זה דבר קשה. שמעתי מרב לוי יצחק בנדר שהעבודה הכי קשה בעבודת השם זה לקום בחצות. זה העבודה הכי קשה, זה לשבור את השינה ולקום. ומיד שיאור משנתו יקום בזריזות לעבודת בוראו יתברך ויתעלה. זה סעיף א'. אז פה רבי נתן מבאר את התורה הזו, את ההלכה הזו לפי תורה סמך ב'. זה פרשת בשלח, ויסב אלוקים את העם. ויסב אלוקים את העם, דרך ארץ פלישתים. התורה הזו היא קצת, היא תורה, יש שם דברים, דיבורים מדהימים, מהירים, אבל היא, התורה עצמה לא קלה. היא תורה לא קלה, לכן אני אגש ישר לנקודות שחשובות לנו לעכשיו, כי לא נספיק לעבור את הכל. הוא מביא רבנו פה בסוף התורה את מאמר הזוהר, ולמת שפירת דלית לה עיני. גופה תמירת והתגלי, נפקת בצפרה ומתקסיה בימאמה, מתקשטת בקישוטין דלא אהבו. שבעברית זה אולמת שפירת עלמה יפה שאין לה עיניים. יש עלמה יפה שאין לה עיניים. מסכנה, יפה אבל בלי עיניים. גוף התמירת והתגליה, הגוף שלה הוא תמיר ומגולה. ונפקת בצפרה, יוצאת בבוקר ומתקסיה בימאמה, מתקסית ביום. בבוקר יוצאת, ביום היא מתקסית. מתקשטת, התכשיטים שלה, הקישוטים שלה, מתקשטת בקישוטים דלא אהבו. יש לה קישוטים שלא היו. ככה אומר הזוהר. אומר רבנו, מי זו, על מה זו? ולמת שפירת, זה מבחינת אמונה. האמונה היא על מה יפה. מבחינת יפת רעייתי. יפת רעייתי, מבחינת הוא ראה אמונה. האמונה צריך לראות אותה. לראות אותה, רעייתי, מלשון ראה אמונה. שזה מרמז, זה מרמז, על מה יפה, מרמז על האמונה. דלית לעיני, למה אין לה עיניים? היינו, אלה הקושיות. הוא מסביר מקודם שיש שני מיני קושיות בעולם. יש מיני שני מיני קושיות. כי האמת, מה שהגביל השם יתברך לשכל האנושי שיוכל להבין, הוא מצווה גדולה לחדד השכל. להבין הדבר על בוריו. ועל זה נאמר, ודע מה שתשיב לה אפיקורס. אדם יש לו קושיות, ויש לו קושיות על השם. למה מתנהג איתי ככה? למה הולך לי ככה? למה המזל שלי כזה? כל אחד והקושיות שלו, זה לא מתחתן, זה אין לו ילדים, זה הפרנסה שלו לא מספיק, זה כל אחד ממה שקורה, זה נעשה לקברי צדיקים, היה לו תאונה, כל מיני, הוא אומר, למה? קושיות, יש לו קושיות. אז יש קושיות שמצווה גדולה לחדד את השכל, לדעת לתרץ אותם, ולהשיב עליהם. ודם שתשיב לאפיקורס, כי יש חילוק בין הקושיות. כי יש קושייה שיכול אדם להבין תירוץ על קושייה זו. על זה נאמר ודע. ויש קושייה שאינו באפשרי לשכל האנושי להבין תירוץ על קושייה כזו, עד רק לעתיד לבוא את גליית תירוץ. אז יש קושיות שאין להם תירוץ בעולם הזה. בעולם הזה יש לנו הגבלה, השכל שלנו מוגבל. בתורה נ"ג רבנו אומר שיש חילוק בחמישה דברים בין דעת האדם לדעת השם יתברך. בתורה נ"ג. כך אומר, הדעת נקראת היי. למה נקראת היי? כשאדם זוכה לשלמות הדעת, אנו שזוכה לדעת שאי אפשר לאדם לדע יותר, יש מצב שאדם מגיע למה שאי אפשר לדעת יותר, זהו. כיוון שהוא בן אדם, זה הקצה. אזי הוא מגיע לדעת הזו בשלמות בסוף בקצה שלה, אזי יש הפרש בין דעת האדם בשלמות לדעת השם יתברך בחמש בחינות. בחמישה דברים, הדעת של הקדוש ברוך הוא שונה וגדול מהדעת של האדם. לכן הדעת נקראת היי, כי היא מגיעה לקדוש ברוך הוא עד החמש בחינות האלו, והם, החמש בחינות מפורשים בספרים. וצריך האדם להשתדל שיגיע לשלמות הדעת, מה שאי אפשר לאדם לדע יותר. זה רבנו אומר, צריך להשתדל, ללמוד ולהגדיל את הדעת שלו עד שיגיע למצב הזה, שלא יהיה ולא יהיה הפרש בין דעתו לדעת השם רק בחמישה דברים אלו. שאלו חמישה דברים, אי אפשר לשכל אנושי לדעת, אם לא מישהו למעלה ממין אנושי. יש מציאות של למעלה ממין אנושי. מלבד השם יתברך, שהוא למעלה ממין אנושי, הוא יכול, זה הכל גם מדברי הרמב״ם. כמות היחידים שרבנו, רבנו מנשה בן קוצר מאורן, מפנה אותנו לרמב״ם. הוא לא מפנה, הוא מביא. הוא מביא את הרמב״ם פה. זה נדיר, זה נדיר. ובדיוק קראנו עכשיו את הרמב״ם בשולחן ערוך, גם שם הוא מביא מורה נבוכים. גם זה ממורה נבוכים. הלכות. גם בהלכות הוא מביא שזה מורה נבוכים, וגם פה. בשני מקומות, על כל פנים, מצווה גדולה לחדד השכל. יש מצווה לשבת ולהגדיל את השכל עד שיגיע למדרגה הזאת. למדרגה של למעלה ממין אנושי, זה רק משה רבנו.
זאת אומרת, זה הרמב״ם אומר בהקדמה למסכת אבות, בשמונה פרקים, שם הוא אומר שמשה רבנו לא ממין אנושי. הוא כבר עלה למעלה ממין אנושי, יש דומם, צומח, חי, מדבר, ומשה. משה זה מדרגה בפני עצמה. אבל אנחנו לא מצווים להגיע לשם, אבל כן מצווים להגיע לשלמות הדעת. והקושיות האלה שבאות מהדעת שהיא למעלה, שאי אפשר להשיג אותה, אסור לאדם לעיין בהם. אדם צריך להכיר בקושיות האלה, שזה קושיה שלא שייך. אין טעם להיכנס לזה, כי אי אפשר להבין תשובה על קושיה כזאת, וכל מי שסומך על שכלו ומעיין בה, על זה נאמר, כל בעיה לא ישובון. אם מי שנכנס לשם, הוא תובע שם, הוא לא יכול לצאת משם. כי על קושיה כזו אסור לסמוך על שכלו. רק להעמיד על אמונה, זה הנקודה שעכשיו שמנו הגענו, שהאמונה אין לה עיניים, אין לה עיניים. למה אין לה? אז עין אחת אין לה, אבל עין אחת כן יש לה. עין אחת כן יש לה, שמותר, יש קושיות שצריך כן לענות עליהן. אז הוא אומר, לפעמים, ואפילו אלה הקושיות שיש עליהן תשובה, לפעמים הם נסתמו שבילי השכל, ואינו יודע להשיב. אני אין לי כזאת דעת שלמה, דעת גדולה, שעונה, שאני יודע לענות על כל הקושיות. אז יש קושיות פשוטות שאני כן יכול להשיב, אבל קושיות, אפילו שיש עליהן תשובה, אני לא יודע למצוא את התשובה, כי המוח שלי לא כזה גדול. אז אדם כזה, לפעמים נסתמו שבילי השכל, ואינו יודע להשיב, נזרקה בו אפיקורסות, לכן יש לו קושיות על השם, למה זה ככה, ולמה ככה, ואינו יודע מה להשיב על האפיקורסות, וזאת הבחינו, האפיקורסות היא לכל אחד לפי בחינתו, זה פוגם לו באמונה השאלות האלה, זה מחליש לו את האמונה, הוא היה רוצה להאמין בהשם, רוצה לסמוך על השם, באמת ללכת עם כל הכוחות, אבל זה, הקושיות מפריעות לו, אז כל אחד לפי בחינתו יכול להבין בין רב למעט, כי צריך לעבוד את השם בשני יצרים, זה חוליות פונות לדבר חדש, אני לא רוצה לעבוד כל התורה הזו, כי אנחנו נעמיק בה ולא נוכל לצאת. נוכל לצאת את עם הצופים, אבל... לא, זה ייקח הרבה זמן, וזה דבר... התורה הזו פשוט היא מופשטת מאוד, דברים מתוצאי הדיבור, מתוצאי הקדושה, דברים שאנחנו לא מבינים בהם. אז אני לא רוצה להיכנס אליהם. על כל פנים, האמונה נקראת, אולי אתה שפיר את הדלית לעיינים, שאין לה עיניים, כי כשמגיעים למקום שהשכל נתקל, אז צריך לקפוץ אל האמונה, לסגור את העיניים, לא יודע, לאמונה אין לה עיניים. היא לא יודעת, היא לא צריכה תשובות לשאלות, היא לא צריכה לעיין בקושיות, אלא היא מאמינה, מאמינים, זהו, מאמינים, ככה אומרים הצדיקים, אני מאמין, אני פשוט מאמין לצדיקים. זה אולי אתה שפיר את הדלת לעיינים, גופה, תמיר תביא את גל, היא הגוף, שהוא סתום ומגולה, כי היא תמירה, האמונה היא סתומה. כי אם תשאל את המאמין, איזה טעם באמונה, ודאי אינו יודע להשיב לך טעם, הוא לא יודע להשיב תשובה, זה נניח שהפרנסה זה מהשם. זה דבר שאנחנו כולנו מאמינים בו, אבל בכל זאת רואים שמי שעובד, אז יש לו פרנסה, ומי שיושב מתבטל, אין לו פרנסה, אז רואים שזה זה, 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 יש, צריך לעבוד, צריך לעשות משהו בשביל פרנסה, צריך איזו השתדלות. אז אם זה מהשם, למה צריך השתדלות? צריך השתדלות, זה לא מהשם. אז קשה להבין את זה, גם אי אפשר להבין את זה, זה למעלה מהשכל. אבל אנחנו יודעים שבכל זאת זה ככה. אז עושים איזו השתדלות כל אחד, ובסופו של דבר מאמינים בהשם. שאפילו אחרי כל השתדלות, הפרנסה זה מהשם, אז מה, אז איך תענה על השאלות שיש על זה? בפרט שאדם יושב וכבר עשה את ההשתדלות שלו וחסר לו עדיין, והוא יושב ואומר, השם יעזור לי, והוא מתחזק באמונה ויושב ועוסק בתורה, ולך מהר עכשיו, אתה צריך עכשיו המון כסף, אתה צריך לדאוג לאיזה דבר, אתה לך תטפל בזה. עכשיו זמן, עכשיו יש לי שחרבות, יש לי שיעור עכשיו, עכשיו נעזוב הכל, הולך, מה אתה הולך? על מה אתה סומך? אין לו תשובה להשיב, אני מאמין, אני מאמין. אז המאמין הוא לא יכול לתת תשובה לאלה ששואלים אותו איך, על מה, במה אתה מאמין, למה אתה, איך אתה מאמין? אין על זה תשובה, כי אני מאמין ודי, נקודה, זה נקרא שהאמונה היא סתומה, היא תמירתה, היא נעלמת, אבל אמונה אינו שייך אליו דבר שאינו יודע טעם, אבל אף על פי כן, וגלי, אף על פי כן זה מגולה, היינו שאצל המאמין הדבר גלוי, זה שמאמין אצלו זה ברור, שזה שאני עכשיו הולך ללמוד שיעור תורה, זה לא יפגע לי בפרנסה, זה לא יעכב את הישועה, הקדוש ברוך הוא אדרבה, אדרבה, זה שבסוף יצליח ההשתדלות שלי, זה בזכות שאני עושה קובעתים לתורה. אצל המאמין הדבר הגלוי, כאילו הוא רואה בעיניו את הדבר שהוא מאמין בו. מחמת גודל אמונתו השלמה. אז הגוף של האמונה הוא סתום ומגולה, הוא סתום כי הוא לא יודע לענות תשובות על השאלות ששואלים אותו על זה. אבל זה גלוי לו, זה ברור לו שזה ככה. אז זה ברור, זה גלוי לפניו. עד שעד שאצל ישעיהו הנביא, הוא אומר, לא, זה יחזקאל, הוא אומר, נפתחו השמיים, על נהר כבר, הוא ישב על נהר כבר, נפתחו השמיים, והרי מראות אלוקים. אז ראשי התיבות, רבנו אומר, ראשי התיבות, נפתחו השמיים, והרי מראות אלוקים, זה ראשי התיבות אמונה. שעל ידי האמונה שלו, זכה שיפתחו לו השמיים, והוא ראה מראות בעיניים, הוא ראה את השם, יושב על כיסרה וניסה, דבר מדהים, הוא ראה את כל מעשה מרכבה, הכל בכוח האמונה, האמונה זה דבר מדהים, זה פותח את כל השערים, וזה בלי עיניים, זה בלי עיניים, הוא רואה בלי עיניים. נפקת בצפרה ומתקסיה באימם, האמונה היא יוצאת בבוקר, נפקת בצפרה יוצאת בבוקר ומתקסה ביום,
כי האמונה מתחדשת אצל האדם בכל בוקר. כשאדם קם בבוקר, אז הוא קם עם אמונה חדשה. כל בוקר מחדש, הכל מתחיל מחדש. בחינה חדשים לבקרים, רבה אמונתך. ומתכסה ואיממה, אבל כשהוא מתחיל להיכנס לתוך ענייני העולם, אז מתכסת לו האמונה, מחמת, תרדו, תרדה, תזכה עולם, נתכסה האמונה. בבוקר שהוא קם, זה חדש, זה רענן. אם עכשיו הוא הולך להתפלל, הולך ללמוד, אז הכל פתוח לו, הוא יכול להשיג הרבה. ברגע שהוא מתחיל להיכנס לעסקים, לעבודות, לעניינים של העולם הזה, האמונה מתכסה לו, זה מחסל לו את האמונה, והנה אלמת. מתקשת בקישוטים דלעל, דלו אבו, שהתכשיטים שלה זה הקישוטים שלא היו, מה זה קישוטים שלא היו? היינו, עיקר קישוטי האמונה, כשמקרבים אצלה בני אדם שלא היו מקורבים לה. עיקר השלמות של האמונה זה כשהיא מתפשטת בעולם, ואנשים שהיו רחוקים ממנה מקבלים אותה, ומאמינים גם כן. הם נכנסים לזה, לא על ידי ששוחטים אותם, אנחנו לא ג'יהאדיסטים, לא עושים, לא מתפוצצים, ולא... זה רק על ידי תפילות, זה רק על ידי הערה. שככה קיבלנו מהבטנו להתווכח עם אף אחד, ויכוחים לא עוזרים, לא מועילים. אתה רוצה להעיר, להביא בנאדם לקרב בנאדם, תעיר לו אור, יראה אור, הוא יבוא. אם לא יבוא, שלא יבוא, זה לא עניין שלנו. לקרב את האנשים לאמונה זה רק, האמונה זה דבר בשביל הבחירה של הבן אדם, בנאדם בוחר להאמין. אי אפשר לדחוף אותו לזה, גם אי אפשר למשוך אותו לזה, הוא חייב לבחור. תראה לו את הדברים, תראה לו את הדברים, וזהו, כל אחד יבחר לעצמו, לא צריך, זה לא עניין אישי שלי גם כן, אין לי עניין לקרב אף אחד. מי שירצה יתקרב, מי שלא ירצה לא יתקרב, מה שיעשה יעשו, זה אבל האמונה עצמה היא מתקשטת באלה שבאים. אז זה הליקוטי מוהר"ן. אומר רבי נתן, וזה בחינת להתגבר כארי לעמוד בבוקר. שיהיה הוא מעורר השחר. כי האמונה היא בחינת מלכות, שנקראת שחר. הנה, רבנו אמר שהיא נקרא, היא בחורה יפה, אומר, יש לה גם שם, קוראים לה שחר. היא נקראת שחר, קוראים לה שחר, אמונה קוראים לה שחר, איך קוראים לה שחר? איך קוראים לזה? זכר, שחר זה שם של בן. איך קוראים? זה תורה, זה... זכר. איך קוראים, כן? איך קוראים לאמונה שחר? הוא אומר, מבחינת הילד השחר, לא קוראים לה שחר באמת, שחר זה שם חיבה, קוראים לה הילד השחר. זה נקבה באמת, תהיה אמונה, אבל היא נקראת שחר. אז אומר לנו רבי נתן, מה שאומר שולחן ערוך שהוא מעורר השחר, תעורר את האמונה. אל תחכה שהאמונה תבוא אליך, תעורר אותה. כי עיקר שלמות האמונה הוא בבוקר. ואת חדשים לבקרים רבה אמונתך, שזה אומרת נפקת בצפרה, מה שקראנו עכשיו. ובשביל זה נקראת האמונה שחר. זה הסיבה שנקראת שחר, אין את השחר, זה הזמן שהיא עולה. הזמן שהאמונה יוצאת ומתגלה, זה בבעלות השחר. ועל כן צריך כל אחד להתגבר כארי. וישתדל מאוד שיעמוד בבוקר השכם קודם עלות השחר. תקדים אותה, אל תחכה שהאמונה תבוא ותתעורר אז מהשינה, אלא תקדים אותה, כדי שיעסוק בתורה ותפילה, לעלות ולהשלים, לגדל את האמונה הקדושה. אדם שהוא קם לפני עלות השחר, הוא על ידי זה הוא מגדל את האמונה. הוא לא רק סומך על זה שיש לו אמונה, לא, זה לא מספיק, הרי אנחנו צריכים להגיע למדרגה שישלים את דעתו עד שלא יהיה הפרש בין דעתו לדעת השם דבר חמישה דברים. יש לנו הרבה עבודה לעשות, רחוקים מזה, מתי נעשה את זה? הזמן זה לפני שהשחר עולה. שזה בחינת שיהיה הוא מעורר השחר, בחינת העיר השחר. היינו שיזכה עד עבודתו קודם אור היום, לעורר השחר שהוא בחינת האמונה. שצריכה להגדילה, זה תיתן לאנשים, אני לא יכול לאכול כשאני מדבר. ברוך אתה, אדוני אלינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הרב, יכול להיות שהשחר מקציר, שמגיע השחר, יש איזו הערה מסוימת, שרק כשאנחנו ערים, אנחנו יכולים לקבל אותה כאילו באותו... כן, בוודאי, בוודאי. ועוד יותר מזה, אתה תראה, תסביר יותר מזה. אנחנו קמים אחרי, אז אנחנו מפספסים את ההערה. נפסיד את זה, כן. כן, כן. אז זה מה שאומר, אני שיזכה על ידי עבודתו, שקודם אור היום, לעורר השחר, שבנת האמונה, שצריכה להגדילה ולהשלימה, דור היום. האמונה היא מתחילה לצאת כבר בחצות לילה. אז היא כבר מתחילה להתעורר, היא מתחילה לבצבץ, והצדיקים עובדים לגדל אותה עד הבוקר. עד הבוקר, והשעה אז עיקר עלייתה ושלמותה. בבוקר היא כבר נשלמת ויוצאת, היא מתגלה, היא כבר שלמה, כמו פרי שמבשיל. אז רואים את הפרי כבר קודם, הרבה לפני שהוא יבשיל, אבל אי אפשר עוד לאכול אותו, עוד לא בשל. ורק שהוא בשל, אז קוטפים אותו, ככה האמונה, היא מתחילה כבר להתגלות כבר בלילה, בחצות לילה. אבל היא נשלמת רק בבוקר, ואז היא יוצאת, אז היא מתגלה. מבחינת חדשים לבקרים, רבה וכו', מבחינת נפקת בצפרה. ועיקר שלמות העבודה הוא, אז שלמות העבודה של איש ישראל הוא להתגבר מאוד לעסוק בכל לילה, בחצות הלילה. הוא אומר כבר בחצות, לא לחכות עד השחר, לקום דקה לפני עלות השחר, רבע שעה, לקום שש שעות לפני עלות השחר. כמה שצריך, מחצות לילה, לפני חצות אין מה לעשות. לפני חצות אין מה להיות ערים, אין מה לקום, זה לא זמן לעבודה, זה זמן לישון. לפני חצות זה זמן לישון. מגיע חצות זה זמן לקום. כמבואר בזוהר הקדוש בכמה וכמה מקומות. מגודל האזהרה שמחויב כל מי שנגע יראת השם בליבו,
לעמוד בחצות לילה. האדם מרגיש שהוא רוצה יראה, יש לו כחיבור עם עבודת השם, העבודה זה לעמוד בחצות הלילה. הרבן אומר, עיקר העבודה שלי שישראלי זה לקום בחצות לילה. דווקא חצות. כי עיקר שלמות האמונה הקדושה הוא על ידי שמבטלים ומשברים ומבארים מדעתו שני מיני קושיות וכפירות ענן. הקושיות שדיברנו עליהן קודם הן מפריעות לאמונה, הן מקלקלות, הן פוגמות אותה. עיקר השלמות האמונה זה שמבטלים את הקושיות האלה, הם משברים את הקושיות האלה, שהן הקושיות שאי אפשר להשיב עליהן, שום תשובה ותירוץ. כי עליהן נאמר כל בעיה לא ישובון. וצריכים לסמוך רק על אמונה לבד. צריך לסלק מדעתו את הקושיות האלה, שלא יהיה להם נגיעה אצלו בכלל. ועוד יש קושיות שאפשר ליישבן. וגם אלו הקושיות לפעמים יסתמו שבילי השכל ואי אפשר ליישבן. ואלו הקושיות הן לכל אחד ואחד לפי בחינתו. לפי השכל של כל אחד ואחד, לכל אחד יש קושייה אחרת, כל אחד מרגיש דברים אחרים שלא ברורים לו, וזה מפריע לו, זה באמת אנחנו מתעלמים מזה, ממשיכים הלאה, כמעט, בגלל שיש קושייה. אחרת אותה קושייה וכל אחד מבין את התירוץ אחרת. לא, הקושייה היא אחרת. זו אותה קושייה, אבל זה בפנים אחרות, יש לה פנים אחרות אצל כל אחד. ויש כמה סוגים, יש כמה קושיות, יש אחד שהקושייה הזו לא קשה לו, כתוב על אלישע בן אבויה, שהוא ראה יהודי שעסק, שאבא שלו שלח אותו לשלח את הקן. שתי מצוות שיש בהם נאמר בהם וערך את הימים, כיבוד אביהם ושילוח הקן, והוא נפל מהעץ ומת. נהיה לו קושייה. הבן אדם עסק בשתי מצוות שנאמר בהם אריכות ימים, והוא נפל ומת. איפה השם? איפה האמת? נהיה לו קושייה. והוא לא יכל להתגבר, זה היה קושייה קשה, חזקה בשבילו. לי אין את הקושייה הזאת. אפילו שמסורים לי את הסיפור, זה לא קשה לי, כי זה לא קשה לי. זה לא מעניין אותי בכלל. מת, לא מת. אני גם לא מאמין בסיפור, אין לי שום אמונה, אני סתם מספר סיפורים, אני חושב שאני מאמין, זה מה שאני אומר, אני מתעלם מזה שיש לי קושייה, אני ממשיך כאילו שאני מאמין, אבל באמת בלב זה יושב, בלב זה רובץ והאמונה היא לא שלמה. פעם שאלתי את הרב ברלנד לגבי האמונה, הייתי מאוד מודאג שאמונה הרי זה דבר שאני לא מבינים אותו, שהוא לא מובן בשכל, אז אולי אני לא מאמין נכון, אולי האמונה שלי מעוקמת, איך אני יודע שאמונה שלי ישרה? אז אמרתי לו, איך אני זוכה לאמונה ישרה? אז אמר לי, איזה אמונה? כן, נותן לך טיפה אמונה, זה רק דמיונות, זה לא אמונה. אמונה זה אחד, שיש לו כסף, אין לו כסף, הוא שמח באותה מידה, זה אמונה. אני, שיש לי כסף, אני שמח, אין לי כסף, אני דואג. זה אמונה, איפה האמונה? אין פה אמונה, זה דמיונות, זה נראה כמו אמונה. האמונה יושבת בתוך הלב, ובאמת לדעת שאדם קם, איך הוא באמת באמונה, זה במשך הזמן, זה צריך הרבה התבודדות, הרבה הרבה לעמוד מול האמת של עצמו. כתוב שאחד הקניינים שהתורה נקנית בהם זה המכיר את מקומו. הבן אדם צריך להיות מכיר את מקומו, מה, לא, מי לא מכיר את מקומו? מי לא מכיר? מה, לא מכיר את מקומו? מי לא? ממש לא, בן אדם לא מכיר את מקומו, זה דבר קשה, זה עבודה קשה, זה אחד מקניינים שהתורה נקנית בהם, להכיר את מקומו, מי אני באמת? מי אני בכלל? זה לוקח הרבה זמן להכיר. אז באמת יש לידי כל אחד ואחד קושיות, זה מה שאומר, הקושיות האלה הם לפי בחינתו, לפי השכל שכל אחד, זה יושב לו בלב, זה פוגם לו את האמונה, והוא לא יודע, כי הוא מתעלם מזה. הוא הולך, מתפלל ולומד, אבל רבנו פה אומר, אם הבן אדם היה באמת מאמין, אם הבן אדם היה באמת יודע שהקדוש ברוך הוא עומד על התפילה, או על אבישת התפילה, כך הוא אומר פה ממש פה, כי צריך לעבוד את השם שני יצרים וכו'. ובאמת, אם היה יודע אדם, ידיעה בלב שלם, שמלוא כל הארץ כבודו, כמו שפה אמר הרמ"א, שיביתי השם לנגדי תמיד, והקדוש ברוך הוא עומד בשעת התפילה ושומע התפילה, אם באמת אדם היה יודע את זה בלב שלם, ודאי היה מתפלל בהתלהבות גדול, והיה מדקדק מאוד לכוון את דבריו. ובשביל שאדם אינו יודע זאת ידיעה בלב שלם, הוא לא יודע שהקדוש ברוך הוא עומד פה, הוא לא יודע שהקדוש ברוך הוא שומע את התפילה, הוא לא יודע, הוא אומר שכן, אבל הוא לא יודע באמת. זה לא באמת, זה רק ככה, הצהרה כזו, אני מצהיר שזה אני ככה מאמין, אבל באמת, באמת בתוך ליבו, הוא ריק מזה. בשביל זה, אני לא מתלהב כל כך, ואני לא מדקדק כל כך, למה התפילה שלי טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, ואני לא זוכר מה אמרתי. בגלל שאין לי כלום, לא מאמין כלום, זה לא אמונה, זה לא ידיעה, זה לא כלום, זה רק מין דמיון כזה, שיש קצת אמונה שם, אחרת לא הייתי בכלל עושה כלום. אבל זה באמת מעט מאוד. וכל אחד לפי מיעוט שכלו וידיעתו, כן התלהבותו ודקדוקו. אז באמת צריך באמת לגדל את האמונה. צריך לסלק ממנה את הקושיות. הם יושבים בתוך הלב, והם פוגמים את האמונה. ואדם נדמה לו שיש לו אמונה, אבל זה לא כלום, זה לא שום דבר, זה רק ניצוץ של אמונה, זה חלקיק של אמונה, אבל היא עצמה, אמונה ממש, שיהיה לו גלוי בעיניים, שקדוש ברוך הוא עומד עליו בשעת התפילה, זה לא. זה אין לי. אני מצטער להגיד לכם, אבל אין לי. אלי, אני הרבה שנים משתדל בזה, מעט מאוד, מעט, והרבה יותר טוב ממה שהיה פעם, ברוך השם. אבל איך מגדלים את זה? בחצות לילה, מחצות עד הבוקר, זה הזמן. הזמן לגדל את האמונה, לסלק את הקושיות מהלב, זה הזמן. אם יושבים בחצות, מה לעשות? לקום. איך לקום בחצות? לא, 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 אז זה שמעתי גם כן מרב לוי יצחק בנדר, שהוא אומר על המשנה, שאומרים אלו דברים שאין להם שיעור, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, השכמת בית המדרש שחרית וערבית.
אז הוא היה שואל, השכמת במדרש שחרית, זה ברור, להשכים לבית המדרש בבוקר, להשכים לבית המדרש, אבל ערבית? מה זה השכמת בית המדרש ערבית? הוא אמר, השכמת בית המדרש ערבית זה ללכת לישון כדי להשכים שחרית. שאיך שנגמר ערבית, יש ללכת לישון. אז כל אחד... אנשים שורק בכלל, רק גרום אותה. בסדר, מי שאין לו מציאות כזו, אז עליו דיבר השולחן ערוך, ואמר, יתגבר קרי לקום, שיהיה הוא מעורר השחר, לפחות לפני זה. לפחות לפני השחר. לכן מרן לא שם את האצבע על חצות. אחר כך, למה ביקשתי כף החיים? כי כף החיים, בסעיף ב', בסעיף ב' של השולחן ערוך, הוא אומר, טוב שעה אחת קודם אור היום לעסוק בתורה מכמה שעות ביום. כך הוא אומר, זה גם פסק הלכה, תדע לך, זה כדאי לקום שעה קודם, טוב שעה אחת לעסוק בתורה בכמה שעות ביום, טוב שעה אחת קודם אור היום לעסוק בתורה, מכמה שעות ביום, עמודי השולחן, על קיצור השולחן ערוך, סימן א' עוד ה' בשם רב יעבץ, רב יעבץ זה רב יעקב עמדין. אז באמת כדאי, פשוט זה זמן, זה אוצר, הזמן הזה שלפני עלות השחר זה אוצר, כל אחד כמה שיכול להקדים לקום, אז יותר טוב. ומי שיכול לסדר את החיים שלו, שיוכל ללכת לישון ממש אחרי ערבית, כי חצות תמיד, לפי רבנו, הוא הולך לפי שיטת הזוהר, שחצות תמיד זה 6 שעות אחרי צאת הכוכבים. גם בקיץ, גם בחורף, 6 שעות שלמות מדויקות אחרי צאת הכוכבים. לא זמניות. אם צאת הכוכבים עכשיו, זה יוצא עכשיו ב-5:25 בערך, ב-5:25 צאת הכוכבים, ב-11:25 זה חצות. ככה זה הולך. ומי שנשאר? אז זה גם טוב, העיקר זה להיות ער, אבל שלמות העבודה זה לישון, לא נתת, תראה למה צריך לישון, כי צריך לישון, זה טוב. אז יש חצות, עובר חצות, נשאר שעה... הרב מני, אני לא ככה, הרב של חברון, הרב מני, ככה היה עושה. הוא היה נשאר ערד אחרי חצות, ואז זה מנח קצת. כל אחד לפי מה שהוא יכול, שלמות העבודה זה ללכת לישון בחצי הראשון של הלילה, ולקום לחצי השני. זה השלמות. עכשיו, קשה, כמו שאתם אומרים, קשה להתחבר לזה, זה דבר מאוד קשה, בפרט שיש לנו חשמל, בזמן לא היה חשמל. ירד, יצאו כוכבים, גמרנו, הולכים לישון. מה אפשר לעשות? מה יש לעשות? היום הכל כמו יום, הלילה כמו יום. אז עוד שאלה קטנה, אם הוא הולך לישון אחרי ערבית ונרדה, ומתעורר שעה אחרי חצות. יופי, מעולה. השעות נמשך שעתיים, זה טוב מאוד. כל הזמן הזה של הפרק זמן בין חצות לבוקר. כן, כן. כמה שיותר מוקדם יותר טוב. וכל דקה שהוא מרוויח מזה, זה אוצר שאין לו סוף. אין, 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 אי אפשר לשער את גודל המעלה שזוכים לזה כשקמים לפני עלות השחר. כל דקה יותר קודם, כל יותר טוב. כל אחד כמה שהוא יכול, זה פשוט יש לך לנו אוצר. אם אחד לא צריך לכתוב את כל האוצר, הוא יכתוב חצי אוצר. כן, אז מי שנגע יראת השם בליבו, אז מזהיר אותו הזוהר הקדוש לעמוד בחצות לילה דווקא. כי עיקר שלמות האמונה, באמת הצדיקים היו נוהגים שלא יכול להיות ער מחצות עד הבוקר, כי עכשיו זה זמן ארוך, אמרנו חצות זה 11:25, הבוקר עלות השחר זה ב-5, יש לנו 5.5 שעות, ואחר כך יחיה היום, בן אדם עובד, כל אחד מהעסקים שלו, איך הוא יסתדר עם זה? אז היו צדיקים שהיו נוהגים לקום חצות, נשארים ערים שעתיים, הולכים לישון עוד איזה שעה, שעתיים, עד לקיים את השולחן ערוך, וקמים לפני עלות השחר. זה גם עצה. אבל שוב, כל מיני דרכים, כל מיני עצות, לחטוף כמה שאפשר יותר מהזמן הזה, מהזמן המופלא הזה, שהאמונה כבר מתגדלת, אבל עדיין לא התגלתה. אז הזמן לגדל אותה, אז הזמן להבשיל אותה. כי עיקר שלמות האמונה הקדושה הוא על ידי שמבטלים ומשבועים ומבהרים מדעתו שני מיני קושיות וכפירות הנ"ל, שהן הקושיות שאי אפשר להשיב עליהן שום תשובה ותירוץ. כן, וגם הקושיות שלפעמים... נסתמו שבילי השכל, ואף על פי שיש עליהם תירוץ, אני לא יודע לי השוואה, ואלה הקושיות הם לכל אחד לפי בחינתו, לפי השכל של כל אחד ואחד. והתיקון לזה, לזכות לפתוח את הדעת ולגלות שבילי השכל, הוא אמר שלפעמים נסתמו שבילי השכל, איך פותחים את שבילי השכל? התיקון הוא על ידי לימוד פוסקים. זה רבנו מסביר פה שהלימוד, התיקון הוא על ידי לימוד פוסקים, נגיד את זה בקיצור, זה גם כמו בליקוטי מוהר"ן, הוא אומר שהקושיות באות מהקושיות שיש בין התנאים והאמוראים, במחלוקת שיש בקדושה, בהלכות. משם, זה מחלוקת שבקדושה, משם משתלשל המחלוקת שבקליפה, שיש קושיות על השם יתברך. על השם יתברך לא שייך קושיות, אבל בכל זאת זה משתלשל מהמחלוקת שבקדושה, אבל פסק ההלכה עושה שלום בין המחלוקת שבקדושה. למשל, יש מחלוקות בין אביי ורבא בכל הש"ס. אז לפני שמאי והלל, אז לא היה מחלוקת הזאת ככה. נכון. נכון, אבל בכל זאת, היה מחלוקות שהן לא דווקא בהלכה, כמו יוסף ואחיו. אז זה מחלוקות בענייני הנהגה, בתיקון העולם, בכל מיני דברים. בכל זאת, תמיד יש מחלוקות בין הצדיקים.
זה לא בהלכה, אבל זה בכל זאת, זה בדעות. זה בדעות, בדרכי השם. תמיד, כל צדיק, כיוון שיש לו שכל אחר, והוא נוטה לכיוון אחר, אז יש לו דעה אחרת. והפסק הלכה זה שפוסקים, שאנחנו כולנו מתנגדים כמו אחד, כמו אביי ורבא שהזכרנו. אז בכל הש"ס יש להם מחלוקות על כל נושא כמעט. ופסקנו הלכה כרבא, הלכה כרבא. והבעיה לא מתבלבל מזה, הלכה כרבא, הלכה כרבא. דעתו של הבעיה נשארה, היא כתובה בש"ס, עדיין לומדים אותה, וזה דעתו. שש מקומות, יאל כיבא. חוץ מיאל, ובשש מקומות האלה רבא מודה לו, בסדר, שש מקומות האלה, זה עושה שלום. הפסק הלכה עושה שלום בין המחלוקת. בסוף זהו, זה הסיכום, וכולם נשארים אוהבים, כולם נשארים חברים, אף אחד לא מחק את הבעיה מהגמרא בגלל שאין הלכה כמותו. להפך, לומדים אותו. לומדים אותו, רק מה? הלכה כרבא, חוץ מאלקה גם שזה להפך. אז הפוסק עושה שלום בין הקושיות שבקדושה, זאת אומרת, הוא מתקן את המחלוקת שבקדושה. כיוון שאדם לומד פוסק, וכמה שהוא לומד פוסק יותר יותר בעומק, יותר יותר הוא פותר את הבעיה הזאת, כי הוא לומד גם את ה... כי אם ניקח את השולחן ערוך, כן, אז פה יש לנו מרן, שולחן ערוך זה הפסק הלכה, אבל כל השולחן ערוך זה רק קיצור של הבית יוסף. הבית יוסף, מי שיפתח אותו וילמד בו, יראה שבבית יוסף הוא מביא את השיטות. את הגמרא הוא מביא, ואת השיטות של הפוסקים בגמרא, הרמב"ם פוסק ככה, הראש פוסק ככה, והמרדכי פוסק ככה, הוא מביא את השיטות והוא פוסק את ההלכה. אז מי שלומד גם את הבית יוסף, יותר הוא עושה שלום בין ההלכה, כי הוא לומד גם את המחלוקת וגם את הפסק. ומי שמעמיק עוד ולוקח את הגמרא ולומד את... קיצור, כמה שהוא מעמיק יותר, או יותר השלום שהוא עושה יותר, יותר, יותר פנימי, יותר עמוק. ואז הקושיות מתבטלות, כי מתבטל המחלוקת שבקדושה, מתבטל גם המחלוקת שבלב. זה אומר פה רבנו, וזה מביא פה עכשיו רבי נתן. שבאמת עיקר, לגלות את שבילי השכל זה על ידי לימוד פוסקים, שהוא לומד את הפסק הלכה ואת העומק של הפסק הלכה, ואז זוכים לשלום, ונתבטל המחלוקת שהם מבחינת כפירות ואפיקורסות, וזוכים לדעת, להשיב על אפיקורסות שבליבו, ואז נפתחו לו שבילי השכל, והוא יודע להשיב על האפיקורסות הפשוטה יותר, שיש עליה תשובה. ובשביל זה צריכים להתגבר לקום בחצות לילה, בגלל שהתיקון על ידי פסק הלכה, זה אותה, בדיוק אותו הסיבה. שפסק הלכה פותר את הבעיות האלה, גם החצות לילה פותר את הבעיות האלה. כי יום ולילה, שנת אור וחושך, שנת דעת וכסילות. האור היום, הוא נמשך לעולם מהאור אור הדעת שיש בעולם. מזה נמשך בגשמיות גם כן שיש יום. והלילה נמשך מהיעדר הדעת, מהסתרת הדעת, שמזה נמשך שיש לילה. וככה הקדוש ברוך הוא, למה הוא ברא את העולם הגשמי בצורה הזו? כי ברוחניות זה ככה. ברוחניות יש מצב שהדעת מאיר לו, ואז זה נקרא יום. ויש מצב שהוא לא יודע לענות, זה נקרא לילה. מזה הקדוש ברוך הוא המשיך את הלילה ואת האור והחושך הגשמיים. כמובן דברי רבנו זה על בתורה דרשו שהדעת מנת אור, והכסילות מנת הסתרת הידיעה מנת חושך. כי החושך נמשך מחשקת הדעת, שהוא הסתרת הידיעה, שמשם נמשכים כל אלו הקושיות. אז יוצא כשעכשיו יורד לילה, עכשיו אנחנו נמצאים מוצאי שבת, יש עכשיו זה לילה, הלילה הזה נמשך בשורש שלו מהסתרת הידיעה. עכשיו זה זמן שבשורש הדעת סגור. עכשיו הדעת סגור, כי איתה בזוהר כדפריש לילה גדפה, כשהלילה פורס את כנפיו, אזי מסתתמין תערין דגן עדן. באותה שעה שהקדוש ברוך הוא פורס את כנפיו, נסתמים השערים של גן עדן. ונימוסי גרדונין נפקין באלמה. יוצאים איזה, לא יודע מה זה נימוסי גרדונין, מישהו אולי פגע ופגש איזה גרדון אחד. כן, אז זהו, אז זה מין כל מיני דברים לא טובים. הם יוצאים בעולם, פתאום הם יוצאים בעולם, בלילה. ואלמה, והעולם מתנהג על ידי הדמטרוניתא, והעולם מתנהג על ידי המלכה. היינו, כי בלילה אז מתגבר החושך, שהוא היעדר הדעת, שהוא סתימת תרעין דגן עדן. היעדר הדעת פירושו שנסתמו שבילי השכל, שערי גן עדן. שערי גן עדן ושבילי השכל זה דבר אחד. תחילת הלילה. אז כן, איך שהלילה פורס את כנפיו, זה תחילת הלילה, נסתמים שערי גן עדן. כלומר, נסגרים שבילי השכל. לא השכל הפשוט, השכל הטכני שאדם יודע לתקן את הקרבורטור, זה לא נסתם, זה לא שכל. שכל זה נקרא להכיר את השם, השכל הזה נסגר. זה נסגר, השכל הפשוט, א' לעשות חשבונות, זה אדם יכול לעשות חשבונות בלילה, זה לא נפסק, זה שכל, השכל הזה הוא בעצמו לילה, הוא כולו לילה, אין בו שום אור, זה כולו לילה. כן, זה שכל שהוא לילה, זה שכל של העולם הזה, של גשמיות. השכל הרוחני, השכל העליון נסגר. והעולם מתנהג על ידי המלכה, היינו כי בלילה מתגבר החושך שהוא היעדר הדעת, שהוא סתימת תרעין דגן עדן. היעדר הדעת, זה סתימת שערי גן עדן, שמנת שבילי השכל, שבילי, השכל זה הגן עדן, שנפתח לו השכל, האור העליון, זה גן עדן. ואז בשעה ששבילי השכל נסתמים, שערי גן עדן נסתמים, נימוסי גרדונים נפקין בעלמא, אז יוצאים כל המחבלים האלה, שמנת הדינים והקליפות, שעיקר אחיזתם בכפירות וקושיות, נמשכים ידי סלקות הדעת בלילה.
כי כל הקליפות, מאיפה הם באים? הרי איך יש להם כוח להסיט את העולם נגד השם? הרי השם בעולם, יש השם בעולם. אלא כיוון שהקדוש ברוך הוא מסתתר ונתעלם ולא רואים אותו, אי אפשר להשיג אותו, הם יוצאים, אומרים, הנה אנחנו פה. כיוון, זה בדיוק הולך יחד, כיוון שהקדוש ברוך הוא נעלם ונסגר, אז הם יוצאים. שהוא בחינת סתימת דרין נגד דגן עדן, זה נקרא סתימת שערי גן עדן. וכדן, ואז על מה התנהג? על ידי דמטרוניתא, על ידי המלכה, שהוא בחינת המלכה הקדושה, שנת האמונה הקדושה. האמונה היא מנהיגה את העולם, כי השכל סגור עכשיו, כי בלילה, בעת החושך, הסתלקות הדעת, אז צריכים להתחזק רק באמונה לבד, שמונת מלכות, בחינת מטרוניתא הנ"ל. אז עכשיו הוא מרמז שיש מצב כזה לבן אדם שגם ביום יכול להיות מצב שכמה ימים אפילו נסתמים לו שבילי השכל, שבילי הדעת, הוא נופל בכזה מצב שהוא לא יודע כלום, הדעת שלו נסתם, הוא נמצא עכשיו בלילה, יש לו תקופה של לילה, זה יכול להימשך כמה ימים, יום ולילה ויום ולילה, והוא עדיין כולו בלילה, הוא אומר בזמן הזה זה זמן של אמונה, עכשיו זה לא זמן לחשוב ולנסות לברר מה קורה איתי ומה הפתרון לזה, עכשיו לך תתחבר אל האמונה הקדושה, העולם מתנהג אז על ידי המלכה, על ידי האמונה, וזה מנת ואמונתך בלילות. זה מנת השינה שבלילה, לכן צריך ללכת לישון בלילה. זה הסיבה שבלילה, איך שיוצא עולים הכוכבים, תוללים ערבית, זה תיקון של יעקב אבינו. אם יוצא השם ללמד גם את זה פעם, מה עשה יעקב אבינו שתיקן תפילת ערבית? מה הוא עשה בתיקון הזה? זה תיקון זה היה, אבל על כל פנים הוא תיקן תפילת ערבית, ואנחנו מתוללים ערבית, ואחרי זה כל אחד חוזר הביתה, ואז הוא יכול ללכת לישון. אם יש לו אישה, ילדים, יש דברים לטפל בהם, יטפל במה שצריך, כבשיא הזריזות, וילך לישון. כי בלילה זה הזמן לישון פשוט, אין מה לעשות עכשיו, אין מה לעשות עכשיו, אין מה לעשות עכשיו ער, כי השכל סגור, מה, הכל גשמיות, הכל סגור בשכל הפשוט, בשכל הגשמי, בשכל הטכני, השכל העליון סגור עכשיו, כי בלילה נמשך החושך בעולם, ועיקר החושך נמשך מהחושך העליון, זה לא החושך הזה שעכשיו השמש שקעה, זה לא הבעיה, הדעת שקעה, זה הבעיה, שנמשך מחושך העליון, שמונת עומק המושג, זה עומק המושג, הכוונה, איך הקדוש ברוך הוא ברא עולם כזה, שכל כזה, שהשכל נסגר, מה קורה לשכל? הוא פשוט, הוא מאיר שכלים כל כך גבוהים שאי אפשר להשיג אותם. עומק המושג, זה כל כך עמוק, זה השגה כזו שאדם לא יכול להשיג, אדם פשוט לא יכול להגיע לזה. לכן זה נראה כמו חושך. מבינת ישת חושך סתרו, סתרי תורה זה חושך. זה חושך, מי שיש לו כוח להיכנס בתוך זה, אולי את מגלה גם שם את האור. סתור הקליפות. מה? סתור הקליפות. זה סי סתרי התורה, כן. שם לנת הקושיות שאי אפשר ליישבם, ושם נסתרים הקושיות האלה שאי אפשר ליישב אותם בשום אופן, ואפשר למצוא עליהם תירוץ בעולם הזה בשום אופן. שאלה הקושיות מנת חושך, המסתירים את גלות הלוקותיות בר, זה מתחיל, הקושיות האלה מתעוררות בצאת הכוכבים. זה הזמן שהם יוצאים. וזה החושך, אי אפשר לסלק את זה שום דעת. אין מצב, אין אפשרות, זה לא פשוט, לא ניתן. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו באופן שזה בלתי אפשרי. כי אם על ידי אמונה לבד, אפשר רק להאמין שאף על פי שזה קשה, אף על פי כן זה ככה. איך זה ייתכן שמצוות כיבוד אב ואם מאריך ימים, איך זה ייתכן שאני רואה שבן אדם שכיבד את אבא שלו לעשות מצוות אביו ונפל ומת? אני לא יודע, קשקושיה שאי אפשר לתרץ אותה, אבל אני מאמין שבכל זאת זה ככה, שכיבוד אב ואם מאריך ימים. עם כל זה שיש לי קושיה, עם כל זה אני מאמין. אז על ידי אמונה אפשר לעבור על הקושיה הזאת, אם אדם רוצה לענות על זה, יהיה לו מאוד קשה. אולי יש תירוץ על זה, אני לא יודע אם אין תירוץ על זה, אני לא יודע אם זה מהקושיות האלה או מהקושיות האלה. אבל... יש שם אחיו אביו ואמו פתומות וזוכה לגיהנום, ויש שם הטוען אביו בריחיים וזוכה לגן עדן. אבל פה הוא עשה את זה באמת, פה הוא לא פתומות, ובכל זאת מת. לא, אולי כאילו לא טוב בלב. אולי, יכול להיות שזה היה תירוץ שם, שזה היה בן כזה, מרצה להרגיז את אבא שלו. אבל חכמים אמרו, למען ארכת וארכת, למען נכתב לך וארכת הימים, בעולם שכולו ארוך, בעולם שכולו טוב. שהקדוש ברוך הוא לא דיבר על עולם הזה, יש תירוץ בחז"ל, אבל לא ניכנס לזה. בלילה מתעוררות קושיות שאין תירוץ בכלל. כי אי אפשר למצוא שתירוץ על אלו קושיות. זה בלילה, זה בצאת הכוכבים, מתחילים הקושיות, הדעת נכנסת לשם, אם אדם ירצה עכשיו לגדל את הדעת שלו, זה לא ילך. וצריכים לסמוך רק על אמונה לבד, ושוב במצב כזה שאדם נופל בחיים שלו למצב כזה, שהדעת שלו נסגר ויש לו קושיות קשות מאוד על האמונה ועל משה רבנו ועל הקדוש ברוך הוא ועל התורה ומיליון דברים רץ לו בשכל והוא לא יודע מה לעשות והוא לא יודע איך למשוך את עצמו, הוא לא יכול להתפלל, לא יכול כלום, הוא נמצא עכשיו בלילה, לסמוך רק על אמונה, לא יודע, אני מאמין שזה ככה בכל זאת קם והולך ומתפלל ומתקרב להשם, עושה את ההתבודדות שלו וצועק להשם וכל אחד איך שהוא מוצא את הדרך שלו, להתקרב להשם בכל מצב. וזה בבחינת שינה שלה, זה נקרא שינה. כי שינה בבחינת הסלקות הדעת. אדם שהולך לישון מסלק את הדעת, גם עכשיו, שיש לו את הקושיות האלה, הוא לא אומר, לא יודע התשובה, אף על פי כן, אני מאמין. ואז בשעת שינה נכנס המוח, נכנס הדעת לתוך אמונה. בשעה שאדם יושן,
אז איפה? הרי הוא מסלק את הדעת, באותה שעה שהוא ישן, הוא חולם כל מיני שטויות והבלים, והוא פוחד, והוא נבהל, והוא בועט בשינה, והוא משחק כדורגל, פתאום יש גול, תוקע, ועושה טוב, מתורש, ועושה ככה עם הרגל. מטומטם לגמרי, איפה הדעת שלך? אין לו דעת, הסתלקה הדעת. הסתלקה הדעת. אז לאן הסתלקה? איפה היא הלכה? היא נכנסת לתוך האמונה. הדעת שלו עכשיו, שהולך לישון, היא נכנסת לתוך אמונה ומתחדשת שם. היא מתחדשת שם, היא מתעוררת, כי רבנו אמר שהגוף הזה לא צריך שינה. אדם שעבד קשה במשך היום והגוף שלו התעייף, הוא לא צריך לישון. מספיק שישכב וינוח קצת, אז הגוף יחזיר את הכוחות שלו, את השינה. לישון ממש צריך שהמוח מתבלבל. המוח שעובדים איתו הרבה, הוא מתעייף והוא מתבלבל. ולחדש אותו אי אפשר, אי אפשר, זה שינה לבד, מנוחה לבד לא יספיק, צריך שינה ממש. השינה זה בשביל המוח, המנוחה זה בשביל הגוף, השינה זה בשביל המוח. כי המוח בשעת שינה מתחדש בתוך האמונה, והוא יוצא משם חדש לגמרי, רענן לגמרי. חדשים לבקרים רבה אמונתך. היינו בשעת חשקת לילה, דהיינו כשמתחילים לשלוט בעולם אלו הקליפות, והכפירות והקושיות שאי אפשר להשוון, שהם בשעת חשקת לילה, אז צריכים לשינה, הזמן זה לישון עכשיו. זה אומרים חזל, לא עברי לילה, אלא לשינתה, לא נברא לילה, אלא לשינה. בשביל זה נברא לילה, בשביל לישון. צריכים לשינה שהיא תיקון ונייך על המוחים. כי אז צריכים לסלק דעתו לגמרי, שזה מנת שינה, יסלקו את הדעת, ולסמוך רק על אמונה לבד, שזהו עיקר מנת שינה, שמסלקים אז הדעת לגמרי וסומכים רק על אמונה. זאת אומרת, קבלת עול מלכות שמיים, זה נקרא לקבל עול מלכות שמיים, זה בסתימת עין. אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, סותמים את העיניים. למה סותמים את העיניים? אולי אם אתה שפיר את הדלת לעין, זה האמונה, אמונה אין לה עיניים, לא צריך עיניים בשביל האמונה. את העיניים צריך בשביל אחר כך, בשביל לגדל את השכל, בשביל לעשות את הקושיות שצריך, בשביל לסלק את הקושיות מן האמונה, לגדל את האמונה, שזה צריך את העיניים. אבל באמת האמונה עצמה לא צריכה עיניים. אז זה לפני השינה. מסלקים את הדעת לגמרי, מקבלים עול מלכות שמיים, שמקבלים עצמם קודם השנה את קריאת שמע של המיטה, אז אומרים קריאת שמע על המיטה, שהיא אמונת הייחוד, שמאמינים שהשם אחד, אין עוד מלבדו, אין מלאכי חבלה ואין שום דבר, זה הכל דמיונות, זה הכל הבלים, זה לא נמצא ולא היה ולא נברא, יש רק השם בעולם, יש רק השם בעולם, רק כיוון שזה נסגר, לכן יש את כל המלאכי חבלה, אבל באמת אין אותם. כי בשעת שינה נכנסים המוחים שלי לתוך אמונה, אז השכל נכנס לשם, לא יודע איך אני אענה על זה, הרי כתוב שיש מלאכי חבלה, אתה אומר לי שאין מלאכי חבלה, אני לא שואל שאלות בכלל, לא יודע כלום, יש השם אחד, זה אני יודע, יש השם אחד, הכל זה השם, זה ברוך שם קודם לכותו לעולם ועד, השם הוא אחד, אין עוד מלבדו, והכל זה השם, כל דבר זה השם, אין שום דבר מלבד השם, כי כנגד אלה הקושיות שאפשר להשוון, שהם תוקף החושך של לילה, שאני צריך לסלק דעתו לגמרי, אני לא יודע כלום, יש השם, זה אני יודע, השם אחד, זה אני יודע, וזה הכל, זאת שינה, זה נקרא שינה, ולסמוך רק על אמונה לבד, זה אני סומך רק על זה, יש השם, ולא מעניין יותר כלום, לא מעניין יותר כלום, הכל בידי שמיים, הכל מונג על ידי השם יתברך, הכל לטובה, הכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה, זה אמונה פשוטה וטובה ונפלאה, אפשר לחיות אותה, אפשר לשמח כל ימי חיה, וזה מונת כמעט חצות, אבל בכל זאת בחצות צריך לקום, בחצות צריך להתעורר, כי אף על פי שהשינה הוא תיקון גדול המוחים, כי נתחדשים על ידי האמונה בשעת שינה, עכשיו שהוא ישן נתחדשו המוחים, אף על פי כן צריכים להיזהר לקום בחצות לילה, כשמגיע חצות צריך לקום, כי הלילה שהוא החושך היעדר הדעת כלולה משני חלקים. באמת הלילה נחלק לשני חלקים. הלילה זה שהדעת מסתלק. אבל יש שני סוגים של דעת מסתלק. שזה שני חלקים של הלילה שהם חצות לילה הראשון וחצות לילה השני. שהם כנגד שני הקושיות הנ"ל. יש קושיות שאין להם שום תירוץ, רק לעתיד לבוא, אבל יש קושיות שיש עליהם תירוץ, רק שאני לא, אין לי שכל מספיק לתרץ אותן. אבל יש עליהם תירוץ. כי חצות לילה הראשון, אז החושך והדין גדול ביותר. כי אז נמשך החושך ונראה את הקושיות שאין עליהם תשובה. החצי הראשון זה חושך שבא מהקושיות האלה שאין עליהם שום תשובה. שאלה הקושיות הן תוקף החושך, כי אי אפשר להשוון. ועל כן אז צריכים שינה, זה הזמן לישון. שהוא יסתלקו את הדעת, כי אז צריכים לסלק דעתו לגמרי, לסמוך רק על אמונה, כי הדעת לא תעזור לו פה, כי אי אפשר ליישב את הקושיות האלה. זה מנת שינה. אבל בחצות לילה, אז נמתק הדין, יש שם תקה ראשונה, ואז נסלקים מן הדעת אלו הקושיות. אדם שקם בחצות, הקושיות האלה של החצי הראשון, הם לא עולות על הדעת שלו יותר. הן מסתלקות. ואז צריכים לקום ולעסוק בתורה ועבודה. ועל ידי זה ממשיכים הדעת. על ידי שהוא לומד אז תורה, ועוסק בעבודת השם, בשעה התבודדו, זה הזמן להתבודד לפני השם, כי שעת החצות הוא מתחיל, יש נקודת חצות. שזה נקודה יקרה מאוד, שאז מתהפך החושך לאור. זה הנקודה שאמרנו, שש שעות החצת הכוכבים, זה נקודה מיוחדת, אחת, רגע אחד, שזה זה, זה כמו הלבנה שהיא מתמעטת וגדלה ומתמלאת. אז יש נקודה שהיא בשיא המיעוט, שזה נקרא, שמה זה המולד, זה נקודה אחת, וזה נקודת חצות.
ואז נפתחים שערי גן עדן, למשך שתי שעות. זה נמשך שתי שעות הזמן הזה, שאז כל דבר שאדם עושה זה נוכח פני השם. זה נקרא נוכח פני השם, הוא מסביר בביאור הליקוטים שיש, רבנו אומר שיש 12 נוסחאות לתפילה, כנגד 12 שבטי קה. לכל שבט יש נוסח אחר, לכל נוסח יש לו שער בשמיים. אבל יש עוד חודש, וזה נגד 12 חודשים. אבל יש שבט 13, שבט לוי, ויש חודש 13, חודש העיבור, מה איתם? איזה שער יש לחודש שבט לוי? איזה שער יש בחודש העיבור? אז הוא אומר שם בביאור הליקוטים, זה השער של חצות. זה השער שנקרא נוכח פני השם, זה שער שלא נסגר. הוא לא נסגר, שהוא פתוח, זה מול נוכח פני השם. במשך שעתיים הוא לא נסגר, אחרי שעתיים הוא נסגר. ובשעתיים האלה כל מי שבא, הוא נוכח פני השם. שתי שעות, זה דבר נפלא. בשעות האלה, זה השעה לעשות התבודדות, אתה נוכח פני השם, יש לך משהו מהשם, אתה עכשיו פתוח, הכל פנוי. זה הזמן להתבודדות. אבל זה גם זמן לתיקון חצות, זה גם זמן ללמוד, דבר ראשון, אומר פה בכף החיים, במשנה ברורה, גם הוא מביא את זה, שהלימוד הראשון שלומדים בלילה, זה משנה. ללמוד משנה, זה זמן ללמוד סתרי תורה. יש המון מה לעשות בלילה, יש המון מה לעשות, אז הכל מתחיל בחצות, כן, יש באמת הרבה מה לעשות. הכל מתחיל בחצות. הכל מכיר, אז מסתלקים הקושיות האלה, שאין להם תשובה, ואז אפשר להתחיל לגדל את השכל, לפתוח את השכל. שזה התיקון הפשוט, שזה מגדל את האמונה במה שאפשר לגדל אותה. ואז צריכים לקום לעסוק בתורה ועבודה, ולזה ממשיכים הדעת, אז נמשך לבן אדם דעת. ופותחים שבילי השכל, אז נפתחים שבילי השכל, זה מה שכתוב בזוהר, שבחצות לילה הקדוש ברוך הוא יורד בגן עדן, ומתאים שתעשה עם הצדיקים בגן עדן, אז הוא אומר לנו, משתעשה בגן עדן זה השכל. תפתח את השכל שלך, כל הצדיקים יעירו לך. הקדוש ברוך הוא אומר, יושבת בגנים, משמיעיני את קולך. אני רוצה לשמוע מה אתה לומד, מה אתה אומר, מה אתה מבקש, מה כואב לך. זה זמן מופלא, הזמן הזה. אז נפתחים שבילי השכל, לזכות לדעת שלם. ליישב ולהבין תירוץ, אני לא הקושיות שאפשר ליישבן. אז באותו הזמן אדם יוצא מכל הקושיות שיש לו. אדם שקם, זה בלילה אחד, זה לא נפתר כל הקושיות, אבל אדם שמתרגל לזה, וזה נהיה החיים שלו. אז בעבודה הזו שהוא עובד, הוא מסלק מליבו את כל הקושיות שאפשר ליישבן, הוא מוצא תירוצים, מוצא תשובות לכל דבר, ונחה דעתו, והאמונה גדלה והולכת. וזהו חצות לילה עקום להודות לך, על משפטי צדקך. שדוד המלך היה קם בחצות, כל לילה היה קם חצות. זה הוא הראשון שהעיר את נקודת חצות בעולם, גם אברהם אבינו, כולם ידעו מחצות לילה, שרבנו ידע מחצות לילה, חצות הלילה נמצא בתוך מצרים, אברהם אבינו ויחלק עליהם לילה, כל הצדיקים תמיד קמו חצות, אבל להנהיג את זה, לעשות מזה דרך חיים, זה עשה דוד המלך, הוא הנהיג את כל עם ישראל בדרך הזו, הוא לימד אותנו את הדרך הזו של חצות לילה. ובחצות לילה לקום להודות לך על משפטי צדקך. למה על משפטי צדקך? למה עשתה משפטים פה? זה זמן של רחמים, זה זמן של חסדים. אז אומר רבי נתן, על משפטי צדקך דייקה. כי כמעט חצות לעסוק בתורה כדי להמשיך הדעת, זה מבחינת לימוד פוסקים. זה בדיוק כמו לימוד המשפטים והפסקים של ההלכה. כי זה עושה את אותו תיקון, אותו תיקון שעושה הפסק ההלכה, שעושה שלום בין הקושיות, גם כמעט חצות עושה שלום, ממשיך שבילי הדעת לפתור ולענות על כל הקושיות שיש עליהם תשובה. שעל זה ממשיכים הדעת ליישב ולא הקושיות, שאפשר ליישבה. שזה זוכרים, זה עסק התורה בחצות, וכמובן בזוהר הקדוש, ובדברי רבנו ז"ל, שעל ידי כמעט חצות, ועל ידי שעוסקים אז בתורה, על ידי זה נמשך הדעת. זה פותח את הדעת, זה מגדיל את הדעת של הבן אדם. ושוב, זה מדברים על דעת העליון, על דעת שרואים את השם, הדעת שמתחברת לעולמות עליונים. זה נקרא דעת, זה נקרא אצלנו דעת. הדעת של למטה, השכל של למטה, זה לא נקרא שכל בכלל, זה נקרא חושך. כי אז בחצות לילה השני, כשאדם מגיע חצות לילה, וכל החלק השני של הלילה נמתק כדין. ואין החושך נמשך, אז רק מבחינת הקושיות שאפשר ליישבן, רק שנסתמו שבילי השכל, משבילי הדעת, זה מבחינת חשקת לילה, לכן זה עדיין לילה, כי רוב בני אדם אין להם עדיין שכל ליישב את הקופיות הקושיות שאפשר ליישב אותם, אבל כן צריכים אז לעסוק בתורה, אז מי שרוצה באמת להתגבר ולצאת מתוך החושך הזה, הוא צריך דווקא לקום אז, ולעסוק בתורה כדי לפתוח שבילי הדעת, כדי לזכות לדעת שלם באור היום, כשיגיע היום, אז יפתח לו השכל, ואז תאיר האמונה, אז יצא האמונה, נפקת בצפרה, אז יצא האמונה באור גדול, בשלמות נפלאה, כדי להעלות ולגדל את האמונה בשלמות בעלות השחר, שאז היא נשלמת, אז נפקת בצפרה, אז היא יוצאת ומתגלת, פתאום האמונה שלו נפתחת, ואז הוא עומד בתפילה, אז הוא ניגש לעמוד בתפילה, ואז הוא יודע שהשם שומע את התפילה, והשם עומד עליו בשעת התפילה, והוא מתפלל בכוונה, כל אחד משקם חצות יראה את זה, יש לו חיים אחרים לגמרי, זה לא אותם החיים, זה לא אותו בן אדם, אדם שקם חצות, ואדם שקם בבוקר, זה לא אותו סוג, זה שני בן אדם אחרים, זה תפילות אחרות, זה הכל אחרת מי שקם חצות, שהוא מעורר השחר.
וזהו שנסמך שם בשולחן אור שיוויתי השם לנגיד תמיד. זה כלל גדול בתורה. מה שהרמ"א הוסיף על דברי מרן, ששיוויתי השם, שנראה לנו כאילו לא שייך לפה. מרן אומר, תקום לפני עלות השחר, הוא אומר שיוויתי השם לנגיד תמיד. תגיד את זה, תגיד סעיף מיוחד בשביל זה. מה זה שייך ללקום בבוקר? הוא אומר, זה מאוד שייך. הוא אומר, זה מאוד שייך. דהיינו שצריכים לדע ולהאמין שמלכו לארץ כבודו, והוא יושב ועומד ותמיד לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא וכו', כי זה זוכין, זה שבאומרים השחר. מי שקם לפני עלות השחר, זה מה שהוא מקבל. שיוויתי השם נגדי תמיד. פתאום הוא רואה שהשם נמצא, פתאום הוא רואה שהשם לפניו, את זה הוא מקבל, על ידי שהוא קם בבוקר לפני עלות השחר. הוא פשוט אומר לך, תדע מה אתה מרוויח. מי שמתגבר לקום לפני עלות השחר, תראה מה אתה מרוויח. אתה יודע, אתה מגלה את הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא נמצא איתך, על ידי כמעט חצות. על ידי ממשיכים הדעת, כי על ידי זה הוא מקבל דעת, לדעת שהשם איתו, כי הדעת אי אפשר לראות אותו בעיניים, אי אפשר לשמוע אותו באוזניים. הוא לא מתחבר אלינו לחושים של הגוף, הוא מתחבר רק בדעת. זה הדרך היחידה להתחבר לקדוש ברוך הוא, זה רק בדעת. ועכשיו שאדם עסק בלילה לגדל את הדעת, כל אחד, כמו שאמרנו בהתחלה, כמה שהוא יכול לחטוף מתוך החיים שלו את הזמן הנפלא הזה שלפני עלות השחר, כמה שהוא מתאמץ שם, כמה שהוא משתדל שם, ככה נפתח לו הדעת, שזוכים לידיעה שלמה שמלוא כל ארץ כבודו. ועל כן נשמח בשולחן ערוך שיוויתי השם לנגדי תמיד, ליהו מעורר השחר, דענו לדע שמלוא כל ארץ כבודו, להתעוררות השחר, כי אבא עתליה, הידיעה שהשם דרך נמצא, זה תלוי בזה שהוא קם לפני עלות השחר. כי זוכים לידיעה שלמה בלב שלם שמלוא כל ארץ כבודו, על ידי הדעת שממשיכים את זה כמעט חצות. שמונת לימוד הפוסקים, זה אותו דבר, לימוד הפוסקים. שהוא לומד בליל, ביום, שהוא כבר קובע עיתים לתורה, תלמד הלכה, ללמוד הלכה, ללמוד פסק הלכה. כל אחד לפי עומק השכל שלו, כמה זמן שהוא יכול להקדיש לזה, להעמיק בהלכה. את חצות לילה, עקום להודות לך על משפטי צדקיך. העיקר זה המשפטים והדינים וההלכות. וזהו להודות לך. זה, הוא משלב פה שני דברים, להודות לך, זה שיא החסדים, זה שיא האהבה, זה שיא התודה. מבחינת עודך ביושר לבב, לומדים משפטי צדקיך. עוד פעם, עודך ביושר לבב, בלומדים משפטי צדקיך, כשאני לא מבין משפטי צדקיך, זה פסק הלכה, עודך ביושר לבב, לבב זה שני יצרים. לבב שמתיישר הלב, ושני יצרים, לעבוד את השם. המבואר בתורה הנ"ל, שזה זוכים לידי חצות. וכמעט חצות זה עיקר מפני תדירות השחר הנאמר בשולחן ערוך. עוד אומר פה רבי נתן שמרן אומר לקום לפני עלות השחר, הוא מתכוון חצות. רק הוא לא אומר את זה מחמת השאלות ששאל אותו יהודי, גם כולם מרגישים את זה, שלא כל אחד יכול לקום חצות. אז מרן אמר לפחות שיהיה מעורר השחר, תקום לפני עלות השחר. אבל באמת אומר רבי נתן, הוא אומר כך הוא אומר, וכמעט חצות זהו עיקר בחינת התעוררות השחר הנאמר בשולחן ערוך. גם מרן שאמר לקום קודם עלות השחר, הוא מתכוון חצות. רק הוא לא אומר את זה מהסיבות שלו, לא רצה לייאש את האנשים, הוא רצה להגיד שאם מי שלא קם חצות, גם כמה שיותר קרוב לבוקר, כמה שהוא יכול לקום לפני הבוקר, זה טוב. שלא יגיד לו, מה, הפסדתי חצות, זה לא שווה כלום. לא, הפוך, כל דקה שתרוויח מהזמן הזה, זה עולם מלא. כי העיקר לקום בחצות. באמת, העיקר זה לקום בחצות לילה, שהיום זה ממש, זה נראה דבר קשה מאוד, 11:15, 11:25, לקום כבר, להתעורר מהשינה, מתי הוא יישם, מתי הוא יקום, איך הוא יעבוד את היום מחר. באמת, כשנכנסים לזה, מוצאים לזה תשובות. יש לזה כל מיני אפשרויות ותשובות. אפשר לשנות את החיים, אפשר להרגיל את האנשים שסביבו, שהחיים שלי הם בדרך הזאת. אבל זה קצת, לשנות את הרגלים זה קשה קצת. כשמשנים את הרגלים זה כבר נהיה קל. זה כבר נהיה קל, זה כבר הסדר, אנשים מתרגלים לזה, שבערב הוא ישן, שבבוקר הוא ישן קצת. כי הבית מתרגל לזה. כן, הבית, הילדים, כולם מתרגלים לזה. לוקח זמן, זה לא פשוט. גם אם אדם יש לו אישה יראת השם יכולה להבין את זה. לאט לאט היא תשמע, מספרים של סיפורים, לאט לאט מכינים את הקרקע. כי באמת האישה, הכל זה בשבילה, היא האמונה, והיא המלכות, היא המלכה. הכל זה בשבילה, אי אפשר להרוג אותה בשביל זה. אבל אם מי שיש לה יראת השם, לאט לאט אפשר להביא אותה שהיא תבין, שפה נעשה דברים גדולים. והיא מתחיל לקום קצת לפני עלות השחר, זה ודאי שהיא תסכים. ואחרי שהיא תסכים לזה, אז היא תראה שבעלה משתנה. הוא יוכל לקום עוד שעה לפני השחר, ואז הוא יגיד לה, תשמעי, אני קם עוד מוקדם, אני יכול לישון שעה יותר מוקדם, יותר משעה יותר מוקדם, זה יעזור לי, בטח, תשן שעה יותר מוקדם. זה יבוא עם הזמן, אפשר לעשות את זה בדרכי נועם, בדרכי שלום, אפשר להזיז את הזמן של השינה. וגם ככה יוצא שישנים בלילה מעט, וצריך להשלים את זה בבוקר. תמיד מוצאים איזה שעה ביום, כי ראיתי מניסיון שכשישנים מחולק, אז לא צריך לישון כל כך הרבה. אדם יכול לישון שעה פחות בשקט, והוא לא מרגיש עייפות. להפך, הוא מרגיש עייפות בלילה, שזה טוב. שאז הוא הולך לישון מוקדם, אז אדם, אני חושב שזה לא נרדם. אבל אם הוא כבר כמה ימים ככה, אז הוא נרדם טוב מאוד, שם את הראש הוא נרדם. ישר הוא נרדם, כי הוא מגיע עייף. ואז קשה לקום, נכון, קשה לקום, אבל זה חצות, קשה לקום, אז קמים, מתגברים, מתגבר קרי, ואז הוא מתגבר, ואז הוא זוכה לכל העמלות של הלילה, בבוקר ישן קצת, וככה זה מתגלגל.
וזה רק עצה אחת, זה רק דרך אחת, יש הרבה עצות, ומי שזה חשוב לו, ימצא כבר את העצה, יש הרבה דרכים. הפה לעץ אומר, יעשה ימיו לילות, ובלבד שיקום בחצות. כך אומר, בפה לעץ אומר, שיעשה ימיו לילות, הכוונה שישן כל היום, שישן כל היום, העיקר שיער בלילה, בלילה, כך הוא אומר. זה כל כך יקר הזמן הזה ששווה. רק שוב, איך מי יכול לעשות? יש לי חנות, אני מה נישן, אני צריך לנהל וכן הלאה, כל אחד יש את הבעיות, זה לא פשוט, אבל למצוא, יש דרכים, אדם רוצה, הוא יוכל למצוא את הפתחים ואת הפרצות בסדר יום שלו, שהוא יוכל לשנות קצת, ולאט לאט תשנה עוד, תשנה עוד, עד שכל הסביבה תתרגל לזה, שככה הוא חי. ועל כן נשמח לזה, שיביתי השם לנגדי תמיד. דענו לדעת שמלוא כל הארץ כבודו, כי אבא עתליה, שזה תלוי בזה, על ידי שהוא קם בבוקר מוקדם, על ידי זה הוא שיביתי השם, הוא רואה את השם, על ידי זה הוא יודע שיש השם, כי עיקר התעוררות השחר הוא בשביל תיקון התפילה, כדי לזכות להתפלל בשחרית בכוונה גדולה, בלב שלם. זה הפשט של ההלכה, למה לקום מוקדם? כדי שתהיה התפילה בכוונה. אם אדם קם מאוחר, אז כל היום הוא כבר אין לו זמן, הוא כבר עכשיו, עכשיו הוא כבר קם, כבר שמונה עכשיו, והוא עכשיו צריך להתפלל, אבל כבר היום כבר רץ, כבר הבנקים כבר פותחים תכף, כל החיים כבר מתחילים לרדוף אחריו, איך הוא יכול להתפלל בשעה כזו? אם קם מוקדם, הוא קם בשעה 4, 5, הוא הולך למקווה, מגיע לבית כנסת, הכל שקט, אין לאן לרוץ, אז הוא יכול להתפלל. זה פשוט, לפי הפשט, הפשט הוא זה בשביל התפילה. למה לקום כל כך מוקדם? בשביל התפילה, אז אתה יכול להתפלל. יכול להתפלל לאט לאט, לכוון בתפילה, שום דבר לא רודף אחריו, ואין כאן כלום, הוא לא מפסיד שום דבר מהעולם. אז זה הפשט, הוא אומר שהפשט הוא זה לקום מוקדם, זה בשביל להתפלל שחרית בכוונה גדולה, אבל מי שזוכה לקום באמת, הפנימיות של זה, זה כי הוא מרגיש ככה שהשם נמצא, זה מה שהוא מרוויח. אדם שקם לפני עלות השחר, הוא מרגיש שהשם עומד עליו בשעת התפילה, שהשם שומע את התפילה שלו, אז ודאי הוא מדקדק לכוון בכוונה גדולה, כי על ידי התעוררות השחר שעוסקים אז בתורה ועבודה, על ידי זה נפתחים שבילי השכל. זה לא פשוט, המוח שלו נפתח, המוח שלו נפתח לראות שיש השם בעולם, וזוכים לבטל הקושיות והאפיקורסיות. כל הקושיות שלו פשוט הן פורחות מהשכל, הן זזות, הן נעלמות, ואז זוכים לדעת שלם שמלוא כל הארץ כבודו. זאת אומרת, שיביתי השם לנגדי תמיד, אם אדם יהיה מתמיד בזה, הוא יראה שכל הקושיות נעלמות, הוא רואה את השם בעין בעין. ועד זה שיודעין בלב שלם שמלוא כל הארץ כבודו, עד זה זוכים להתפלל בכוונה גדולה. כי כשיודע שהשם ברוך עומד עליו בשעת התפילה, ושומע ומאזין ומקשיב כל דיבור ודיבור שיוצא מפיו, אזי בוודאי יתלהב מאוד בתפילתו, וידקדק מאוד לכוון דבריו, כמובן כמו שקראנו בליקוטי מוהר"ן, שזה הכל תלוי בזה. אם יש לו ידיעה חזקה שהקדוש ברוך הוא נמצא ושומע את התפילה, הוא מתפלל בכוונה. אם הידיעה הזו חלשה אצלו, אז אין לו כוח לכוון, אפילו שהוא רוצה. הוא מתאמץ, ברוך אתה השם, אלוקינו, אלוקי אבותינו, אבל פה כבר מגיע לו המחשבות של מה היה ומה יהיה, והוא אמר לי ואני אגיד לו. וזה, זה, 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 איך זה נכנס? איך זה נכנס? הרי אתה עומד לפני המלך, הוא לא מרגיש שהוא עומד לפני המלך. לכן המחשבות יכולים לפרוץ לו לתוך השכל, לתוך המוח. אבל אם ברור לו שהשם עומד, המחשבות לא יוכלו לפרוץ את הידיעה הזאת, הדעת כזו חזקה. המחשבות זאת לא יוכלו לפרוץ את הידיעה הזאת, ואם הן פורצות, אז הוא פתאום הוא תופס את עצמו. הוא תופס את עצמו, הרי השם פה, איך אני חושב את הדברים כאלה? וישר הוא חוזר לכוונה. אדם יכול להתפלל תפילה זרה, תפילה שלמה במחשבה זרה אחת. ככה אמרו פעם לרבי נתן, שהיו צדיקים שאמרו שעדיף להתפלל במהירות. למה להתפלל במהירות? הם אמרו משל, לאחד שצריך לעבור ביער, מקום שיש שם רוצחים וגזלנים ושודדים ביער הזה, אין ברירה, הדרך עוברת דרך אותו היער, אז העצה שלו שייסע עם בשיא המהירות בעגלה, שלא יכולו לקפוץ את השודדים על העגלה. בכזו מהירות אף אחד לא יכול לעלות על העגלה. אז ככה גם התפילה, שאדם עומד להתפלל, באים כל הקליפות להפריע לו בתפילה. ואז אם הוא מתפלל מהר במהירות עצומה, אז הם לא מספיקים להיכנס לעלות לו על העגלה, ואז הוא יכול לכוון בתפילה כשהוא מתפלל מהר. אז רבי נתן אמר, הבעיה בעצה הזאת, זה שאם כבר קפץ שודד אחד על העגלה, כבר אי אפשר להוריד אותו. כבר אי אפשר להוריד אותו, כי תוך שנייה כבר יוצאים מהיער. אז ככה גם בתפילה, אם נכנס לו במחשבה זרה אחת כבר, אז עד הסוף התפילה היא תופסת אותו, עד שהוא מצליח לתפוס, שנחסה מחשבה זרה, כבר נגמרה התפילה. אבל הוא מתפלל מילה על מילה, לאט לאט, אפילו יש לה את המחשבה זרה, הוא מעיף אותה, אנחנו ממשיך בכוונה. ואז זאת מחשבה, אז הוא מעיף גם אותה. ואז יוצא שהוא מרוויח הרבה יותר, שהוא מתפלל לאט לאט. אז על ידי כמעט חצות, על ידי שהוא מעורר את השחר, על ידי זה הוא זוכה שיש לו דעת, לדעת שהוא עומד לפני השם, ואז הוא יכול לסלק את השודדים, את המחשבות זרות שלא שלו בשביל התפילה, ואז הוא מרוויח הרבה הרבה מהתפילה, עד שבאמת הוא זוכה אחרי עבודה של רצופה של שנים, הוא זוכה שאין לו מחשבות זרות בתפילה, למרות שזו עבודה רחוקה גדולה מאוד. רבנו אמר שאפילו משיח יהיה לו עבודה גדולה להכניס 18 נקי בעולם. שנתפלל תפילה 18 בלי שום מחשבה זרה. אפילו משיח עוד יהיה לו עבודה גדולה להביא אותנו למדרגה כזו, אבל להתקרב לזה,
להתקרב לזה כמה שאפשר, שבאמת אדם יש לו תפילות, הוא זוכה לתפילות, שהוא יודע שהשם עומד עליו, הוא מכוון בתפילה, זה תענוג להתפלל לפני השם, אין תענוג גדול מזה, אני לא מכיר בעולם תענוג יותר גדול מתפילה. לא מכיר, לא מכיר. כשנפתח התפילה, שאדם מרגיש את השם מול התפילה, אין תענוג יותר גדול מזה. רק המחשבה, הבעיה זה המחשבות זרות, הם מקלקלים את כל זה. אבל באמת מי שזוכה לקום ככה לפני עלות השחר, הוא זוכה באמת, באמת לדעת שהשם עומד עליו בשעת התפילה, הוא זוכה יותר ויותר לתפילה בכוונה, הוא זוכה באמת שהתפילה נהפכת אצלו להיות מרכז החיים שלו, נמצא שכמעט חצות, מסוגל תפילה בכוונה, וכמובן בכוונות האריזה, שכמעט חצה אותו תיקון והכנה לתפילה, שמזכנו, נזכה להעלות את השחר, נזכה שיבוא לבוא השחר, גלה בשלמות, אתם משיח צדקנו, אמן ואמן. אפשר להמשיך עוד. זה מה שרציתי לומר. אני לא יודע, אני לא כל כך מחזיק זמן, ראש בזמן. כן, ברך? יופי, אם יש שאלות אני אענה, אבל... אנחנו נסתכל... הרב לגבי מה זה שהוא אמר עם העגלה שהוא רץ ביער, שאנשים גם עושים...